היי, מה קורה? ברוכים הבאים לפרק השני של שיחת חולין. הסרטון הניסיוני שעשיתי הוא... אני לא יודע, אני הייתי קצת חלוק על איך שהוא יצא, לא הייתי שלם איתו ב-100%, אבל אמרתי, יאללה, אם אנשים אהבו את זה, בואו נעשה פרק שני. אז לא יודע, אני עדיין מתנסה בנושא, אז אספתי כמה נושאים שאנחנו נדבר עליהם. ואתם יודעים, גם כל הרעיון של הפודקאסט זה שתוך כדי שאנחנו מדברים על נושאים, אני גם משחק משחק כלשהו, בדרך כלל של נסיעה, ועוד פעם אנחנו ביורו טראק סימולטור 2, רק שבטח שמתם לב למשהו חריג. זה מדבר, ואין מדבר באירופה. אין מדבר באירופה, ואני נמצא במדבר. זה בגלל שאני נמצא בפרומודס, ואני נמצא... באילת. כן. מה ששמעתם, מי שלא ראה שעשיתי סרטון מדריך לאיך להתקין את פרומודס ליורוטרק סימולטור 2, אז הסברתי שם גם איך להתקין את המוד שמרחיב את המפה של המשחק למזרח התיכון, וזה כולל את ישראל. סליחה אם שמעתם את הקליק של העכבר בטעות נלחץ לי. אז אני נמצא באילת, ויש פה, יש פה את ישראל, יש פה את כל מדינת ישראל, יש פה הרבה מקומות מוכרים. אתם יודעים, תל אביב, נתניה, חיפה, קריית שמונה, טבריה, אילת. הכל מן הסתם בגרסה מוקטנת, זה לא אחד לאחד, ואתם יודעים, לא הכל נמצא, אבל יש את הדברים המרכזיים. יש נגיד את כביש אחד, ו... אתם יודעים, הוא יוצא מתל אביב, מגיע לירושלים, באמצע יש את נתב"ג. אז כאילו, יש נגיד את הדברים האלו. אם נגיד נלך למכתש רמון, למצפה רמון, אז אנחנו נראה שממש יש שם שטח ענקי שהוא כמו מכתש כזה. את האמת שאנחנו נעבור שם במהלך הנסיעה הזאת. ויש את הכור הגרעיני בדימונה. כאילו, הם הלכו עם זה ברמה גבוהה מאוד. עכשיו, הסיבה שאני נמצא מעל... ים סוף, כן, זה ים סוף, זה בגלל שיש את המטוסים בשדה התעופה של אילת. המוד קצת ישן, אז זה עוד מהתקופה ששדה התעופה של אילת היה בתוך אילת, לפני שדה התעופה החדש. אז מאוד רועש פה בגלל שיש מטוס של ארקיה, שהמנוע שלו כל הזמן פועל. עכשיו אני המנחתי את המשחק, כדי, כאילו, המנחתי את הווליום של המשחק כדי שלא תשמעו את המנוע צורח וכדי שתוכלו לשמוע אותי, אבל המנוע של המטוס הזה פשוט לא שותק. תשתו כבר. אבל כן, אשכרה יש פה גם מטוס של ארקיע בשדה התעופה ודגלי ישראל, וזה מגניב. יש פה קטשופ של אוסם, רכיבים טבעיים בלבד. רגע, צריך לעשות מזה מים. צריך לעשות מהדבר הזה מים, זה גאוני. אז האמת שלא ראיתי את השלט הזה עד עכשיו, ראיתי דברים אחרים בעברית, אבל לא ראיתי שלט של קטשופ של אוסם, זה גאוני. אוקיי, זה גאוני. כבר לקחתי לנו נסיעה, אני נמצא במסעית של פרייטליינר, ואנחנו נוסעים מאילת לנתניה. אז בואו נתניה, כאילו המסעית כבר מותנעת, בואו נתחיל לנסוע. זה מוד מאוד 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 מגניב בשבילנו, אתם יודעים, בתור ישראלים שחיים במדינת ישראל, לנסוע בגרסה מוקטנת של ישראל שמדמה בצורה לא רעה את מדינת ישראל. אני אומר שהם עשו עבודה טובה על המוד הזה, באמת. אתם יודעים, שום דבר לא מושלם, יש פה את ה... יש למוד הזה את הבעיות שלו, אבל וואלה, ההשקעה והרמה שהם הלכו עם זה, הם שפו עליהם. ואתם יודעים, יש פה מעבר למדינת ישראל. כאילו, אני יודע, יכול להיות שאת חלקכם לא כל כך מעניינות מדינות ערב, ולך להסתובב בהן, או, נהג סקודה נחמד שנותן לי להיכנס? אפילו שזו זכות קדימה שלו? מה קרה פה? ראיתם? בפודקאסט הקודם, מי שראה, התעצמנתי על נהגי סקודה, ועל הדרך שהם נוהגים בכביש. ועכשיו אני נתקלתי בנהג סקודה נחמד, זה לא קורה בכל יום.
זה ממש ממש מגניב איך שהם עשו את המוד הזה. ויש פה השקעה, אתם יודעים, עוד פעם, שום דבר לא מושלם, אבל וואלה הם שיחקו אותה עם זה. וואלה הם שיחקו אותה עם זה, וכמו שהתחלתי להגיד, יש פה עוד מדינות ערב, אם אתם מעוניינים בללכת להסתובב במדינות ערב, יש את לבנון, יש את סוריה, יש את ירדן, יש חלקים מסיני, ממצרים, מסיני. יש גם טיפה מעיראק. אם אתם ממש רוצים לנסוע לשם, זה הרבה, הרבה highway, הרבה כאילו כביש פתוח במדבר. אז זה יכול להיות road trip כזה, זה נחמד. זה ממש ממש מגניב. כל ה-Middle East add-on הזה, זה ממש ממש מגניב. ואפשר גם לצאת מפה, אם נגיד אנחנו נלך לנמל חיפה, נוכל לקחת משם שייט לקפריסין, ואז מקפריסין אנחנו נוכל לטוס, נראה לי, לא לטוס, כאילו לשוט, נראה לי נוכל לקחת משם שייט לטורקיה, אם אני לא טועה, ואז כאילו, אתם יודעים, מטורקיה אנחנו כבר בתוך אירופה עצמה, ואנחנו יכולים לנסוע לתוך כל המפה של אירופה. עשיתי על זה סרטון מלא שמסביר איך להתקין את המוד הזה, זה מגניב בטירוף, וחשבתי בואו נעשה לו איזה שואוקייס כזה, בתוך הסרטון. אז בואו נתחיל לגשת לנושאים שאני רוצה לדבר עליהם. אני לא יודע, אני אקרא לזה 3.5 נושאים, כי הנושא הראשון הוא נושא מאוד קטן, וזה הנושא של GTA Online בערוץ. והסיבה שאני מעלה את זה פשוט, כן, אני מופתע לדעת שיש אנשים שעוד רוצים לראות אותי עושה סרטונים או לייבים על GTA Online, כי אני אגיד לכם בשיא הכנות, אני כמעט ולא נוגע במשחק כבר. באמת, הנה, מצפה רמון, שמאלה. אז אני לא יודע, אני לא נוגע כמעט ב-GTA כבר, כי הוא באמת ש... אתם יודעים, הגעתי לנקודה שבה אין לי למה להיכנס למשחק, בעיקר אם אני לבד. כי הבעיה עם GTA היום זה שבלי עוד מישהו שיושב ומשחק איתך, זה משעמם ברמות. הדבר היחיד שאני מוצא את עצמי זה או עושה מרוצים, או לא יודע, מגיע למצב שאיזה גריפר מתחיל לתקוף אותי, ואז אני במלחמת פרי מוד של איזה שעה שלמה שבה אני נלחם מול טרייארדס שמעצבנים אותי. ואני לא, אני בסדר, אתם יודעים, שוטינג וזה, אבל אני לא הפייטר הכי טוב ב-GTA. בסדר. אז לא יודע, לא יוצא לשחק במשחק, והסיבה לכך היא שעוד פעם, רוב החברים שלי כבר לא משחקים במשחק, אוקיי? רוב החברים שלי או שהם הפסיקו עם גיימינג באופן כללי, או שהם עברו לשחק את המשחק במחשב, או שהם פשוט עברו למשחקים אחרים. אז חלק מהם גם מכרו את הפלייסטיישן שלהם, אז בכלל, אז הם לא יכולים לשחק גם אם הם היו רוצים. זה כאילו, אתם יודעים, כאילו, זה כבר לא כמו פעם. אם נגיד אנחנו נחזור ל-2017, כשהייתי עושה לייבים, הייתי מצליח למלא לובים. ועזבו אותי, יש את שי, GamesSL, מי שמכיר, חבר טוב שלי. הוא היה עושה funny moments ולייבים עם מאות צופים וסרטונים שלו של funny moments עם עשרות אלפי צפיות, חלק אפילו כבר עברו את ה-100,000. זה פסיכי. וסרטונים גאוניים לדעתי, עד היום אני נקרע מצחוק כשאני רואה אותם. סרטונים גאוניים. מה הבעיה? כל הגרופ הזה שהיינו, הוא קיים. על הנייר הוא קיים, אנחנו עדיין בקשר. אבל בפועל, רובנו הגדול כבר לא משחק GTA, או עבר לשחק GTA על פלטפורמה אחרת. אז אין לי ממש עם מי לשחק את המשחק, וכשאני עושה לייב על זה, הקהל לא ממש משתף פעולה, ואני לא יכול להגיע למצב שאני ממלא עכשיו לובי של דאפמאץ'. אני הייתי מת לעשות את המפות של שבניתי בעבר. מה יש? ארקדיוס לדוגמה, פארקינג מניה. יש כל מיני מפות, לא רק מפות שלי, גם בכללי. יש גם כמה מפות ששי בנה שאני ממש אוהב, וגם מפות רגילות של שהגיעו עם המשחק, כאילו באופן כללי, או לא יודע מה, להרים, לא יודע, סשן של קפצ'ר. גיימות שאנשים לא משחקים,
איפה אני ארים סשן של קפצ'ר? זה כאילו, אין לי... אני לא רוצה להיכנס ל-GTA ועוד פעם ללכת לעשות ריסופליי לבונקר, עוד פעם לעשות קאיו פריק, או הנהג שלי מתעייף. הנהג שלי מתעייף. אני חושב שאנחנו יכולים, אנחנו יכולים לעצור פה. טוב, אנחנו נעצור פה ליד הגמלים וניתן לו לישון. אני לא יכול להרים סשן, למה יש פה, למה הגמל באמצע הכביש? What the fuck? What? אוקיי, sure. בוא ניתן לו לישון. עכשיו השעה 9, שזה לא יפה, זה מאוד חשוך, אז בוא ניתן לו עוד פעם כדי שזה יזרז את הלילה. אוקיי, 6 בבוקר. Our customer expecting... Oh my god, כמה זמן נשאר לי? לא חשבתי על זה. וואו. אוקיי, אני באיחור. אופס. טוב. על ההובלה הזאת אני לא הולך לקבל כסף. כי אני כבר באיחור בגלל שעשיתי את השינה הזאת, אבל לא נורא. אנחנו נמשיך את הנסיעה בשביל הכיף. אנחנו נמשיך את הנסיעה בשביל הכיף, בשביל ה... נעימים בדרכים. אגב, אני מסתיים, אתם שומעים קצת רעשים, כי מה לעשות, אני לא לבד בבית, יש משפחה, ויכול להיות שאתם גם תשמעו את המזגן שלי כמה פעמים כשאני אחבב ואדליק אותו, כי או שנהיה לי קר או שנהיה לי חם, כי מתחיל מאוד להתחמם בתקופה האחרונה, ואז אני מדליק את המזגן ואני קופה מקור, ואז אני מחבר אותו ונהיה לי עוד פעם חם, ואז אני מדליק אותו ועוד פעם נהיה לי כפור, והמעברר עושה יותר מדי רעש, אז אני מעדיף שלא להשתמש במעברר. זה המצב, אז איפה היינו עם ה-GTA, נכון, אז אני די מצ... אז אין לי ממש איך לעשות את הנושא של GTA. אם הייתי יכול באמת לפתוח לייב, ואתם יודעים, הקהל היה משתף פעולה, והייתי יכול להרים סשנים עם הקהל, עם הצופים, יאללה, בכיף, הייתי משחק GTA המון. אבל בגלל שאני לא יכול לעשות את זה, ורוב החברים שלי כבר לא משחקים במשחק, ופשוט אין לי למה להיכנס למשחק, כי אני לא רוצה עוד פעם, כמו שאמרתי, להיכנס עוד פעם ולעשות ריסופליי וקאיו פריקו וריסופליי וקאיו פריקו וריסופליי וקאיו פריקו ולנסות למצוא איזה סשן של מרוצים עם אנשים רנדומליים וקאיו פריקו וריסופליי, והבנתם את הכוונה, זה לופ של מיצינו. אז אני מופתע שאנשים עוד רוצים לראות אותי משחק GTA, אבל אין לי למה להיכנס למשחק, כי אם אני אנסה להיכנס, אגב, אנחנו בתוך מוטש רמון עכשיו, יש שם תעלייה למצפה רמון, אנחנו נעלה אותה, זה יהיה מעניין. אין לי למה להיכנס למשחק. אין לי למה להיכנס למשחק יותר מדי, זה מאכזב אותי, כי אני כן רוצה להמשיך ליהנות מהמשחק הזה, אבל מצד שני, באמת שאין לי מה לעשות בו. לא עם עצמי לפחות, אני צריך עוד אנשים שיהיה לי מה לעשות ב-GTA אונליין. כי... עם עצמי יש גבול לכמה אני יכול לחרוש משימות סולו. יש גבול למה אני יכול לעשות לבד. אז אני פשוט לא משחק במשחק. זה כאילו הקטע. אז אני לא יודע. אז זה. עכשיו בואו נעבור לנושא הבא. שזה הנושא עם טוויטר ואילון מאסק. שאשכרה קנה את טוויטר. הבן אדם אשכרה קנה את טוויטר. אני לא הולך לעשות מזה דרמה יותר מדי, כי אני לא חושב שזה משהו שצריך לעשות ממנו יותר מדי דרמה, אבל זה כן נזוי שהבן אדם פשוט אמר בוא נקנה את טוויטר, כי בוא נעמיד, טוויטר זה מקום מאוד טוקסיק, מאוד מאוד טוקסיק. גיליתי את מצפה רמון. ולטענת אילון הוא קנה את טוויטר בשביל לתמוך בחופש הדיבור, בשביל לעזור במלחמה על חופש הדיבור, כי הוא רוצה שיהיה יותר חופש דיבור בטוויטר, ואני חושב שהוא גם רוצה להפוך את החברה לחברה פרטית או משהו, או לחברה ציבורית, אני לא זוכר אם הוא רצה להעביר את טוויטר מחברה פרטית לציבורית, או להעביר את טוויטר מחברה ציבורית לפרטית. אני חושב שמפרטית לציבורית, אני לא בטוח. אני לא סגור על הדיטיילס ב-100%, אבל... אני לא חושב שטוויטר ישתנה יותר מדי, אני גם לא משתמש יותר מדי בטוויטר חוץ מלעקוב אחרי ניוז על משחקים או על אירועים, נגיד, לא יודע, אתם יודעים, הדף של, אתם יודעים, הטוויטר של פלייסטיישן או הטוויטר של רוקסטאר גיימס או הטוויטר של
EA או לא יודע, טוויטר של כל מיני מפתחי משחקים שאני עוקב אחריהם כדי להתעדכן בדברים חדשים. אתם יודעים, הטוויטר של Need for Speed, מן הסתם שאני נמצא שם בשביל לעקוב כשהתחילו ההכרזות של Need for Speed שאמור להגיע במהלך 2022 ככל הנראה, או טוויטר של גרנד טוריזמו. הבנתם את הכוונה, הבנתם את הכוונה. אני לא חושב שכאתר הוא הולך להשתנות יותר מדי ממה שהוא כבר עכשיו, אבל זה כן מעניין שהוא אשכרה בחר לקנות 100% מהחברה, כי זה באמת נותן לו עכשיו המון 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 כוח על חופש הדיבור בפלטפורמה, בטוויטר, והמון דברים שהוא יכול לעשות שם. זה די הזוי, זה די הזוי כמה כוח ברמה הטכנית הבן אדם השיג, המון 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 כוח בזה שהוא רכש את טוויטר. זה די ביזרי, זה די ביזרי. ואני לא חושב אני חושב שהעובדה שהוא צבר כל כך הרבה כוח עם זה, יותר ביזרי מהעובדה שהוא קנה את זה ב-44 מיליארד דולר. כאילו במונחים של אילון מסק זה כלום, הבן אדם תחון ברמות שלא יתוארו, מן הסתם. זה פסיכי, זה פסיכי. אין לי יותר מדי מה להוסיף על הנושא הזה. טוויטר יישאר טוויטר, אבל זה מדהים כמה דרמה אנשים עשו מזה, שאנשים אמרו שהם יעזבו את טוויטר והולכים לעשות חרם על טוויטר בגלל שאילון מסק קנה את טוויטר. בחיית דינק, אף אחד לא הולך לעזוב את טוויטר. לאן הם ילכו? לאן הם ילכו? אין להם לאן ללכת. לאיזה פלטפורמה הם ילכו? לאיזה עוד פלטפורמה הם ילכו? לאינסטגרם הם ילכו? לאיפה? לטלגרם? לאיפה הם ילכו? אין להם לאן ללכת, הם יישארו בטוויטר, הם סתם אומרים, סתם אנשים אומרים שמי עזבו את טוויטר ומאיימים וזה, אבל תכלס, בתכלס של התכלס, הם יישארו בטוויטר, אין להם לאן ללכת, לאן הם ילכו. דרך היחידה שלהם זה לא יודע, למצוא משהו אחר, שלא קיים עם הרבה אלטרנטיבות לטוויטר ברמה של פופולריות כמו טוויטר. אתם יודעים, אפשר ללכת למקומות כמו דיסקורד לדוגמה לדבר עם אנשים, אבל אם אתה רוצה להתעדכן בחדשות על דברים שקורים, על נושאים חמים, אגב, משהו מצחיק שקרה לי, יום אחרי שאילון מסק רכש את טוויטר, כי הוא, אתם יודעים, הוא שר שהרכישה של טוויטר בוצעה, שאילון מסק רכש 100% מהסטוקס, עלה לי בנושאים החמים, אני אראה את זה עכשיו על המסך, נושאים חמים בישראל, אתם קוראים את זה כבר, אני לא רוצה להגיד את זה. אני לא רוצה להגיד את זה, אבל זה פשוט הרג אותי מצחוק. אני עשיתי מזמים, כפי שאתם רואים על המסך. וזה פשוט גאוני. זה פשוט, הטיימינג פשוט מושלם לדבר הזה. כן, בואו ניקח לכיוון תל אביב. בואו ניקח לכיוון תל אביב את המחלף, למרות שאפשר לפנות שם גם שמאלה, אני ראיתי בצומת, זה כאילו יש גם את הצומת וגם את המחלף, לא הבנתי את הדיזיין פה בדיוק. אני יכול או לקחת את הצומת שמחברת אותי לכביש 6, נראה לי שאנחנו נראים עכשיו לכביש 6, כן, לכביש 6, או שאני יכול לפנות בצומת שם להתחבר לכביש 6, או שאני לוקח את המחלף הזה ומתחבר לכביש 6. דיזיין מאוד מוזר, אבל אוקיי. אז איפה הייתי? פאק. אז זהו, שהטיימינג היה מושלם עם הנושא שזה מה שקפץ לי בנושאים החמים יום אחרי שאילון מסק רכש את טוויטר וכל הנושא של פרי ספיץ', אתם יודעים, חופש הדיבור וזה, זה פשוט האירוניה פגעה בול. זה פשוט מדהים אותי איך שזה קלה בול. אוקיי, עוד נושא שצץ, ששמעתי עליו, לא התעמקתי יותר מדי בפרטים, אני תמיד שאני צריך אולי להתעמק קצת יותר בפרטים לפני שאני עולה לפודקאסט, אבל שמעתי על זה וכאילו הבנתי בערך איך זה הולך לקרות. זה דיבורים על זה שמייקרוסופט וסוני רוצים להכניס פרסומות במשחקים חינמיים בפלייסטיישן ובאקסבוקס. וואו, נהיה לי כפו, אני מחבא את המזגן. לא יודע אם שמעו את זה במיקרופון שקיבלתי את המזגן, אבל וואי, נהיה לי כפו. אז כן, מייקרוסופט וסוני דיברו על זה, כנראה.
שהם רוצים להכניס פרסומות למשחקים חינמיים. עכשיו אני אגיד לכם, האנשים מתעצבנים מזה וחוטפים קריזה כי הם חושבים שזה יהיה כמו פרסומות מובייל המעצבנות האלה, פופ-אפ אדס כאלה של חצי דקה שאתה לא יכול לדלג עליהן, או אתם יודעים שאתה צופה בפרסומת ומקבל פרס במשחק, שזה אולי יקרה בחלק מהמשחקים, אולי יכול להיות. נגיד יש את פורטנייט שהוא זמין גם לטלפונים אם אני לא טועה, ושם יכול להיות שכאילו מודל כזה של אתם יודעים לצפות בפרסומות, נגיד אתה צופה בפרסומת ואתה מקבל 10 V-Bucks או משהו כזה, אני לא יודע, אני זורק עכשיו סתם השערה כזאת, אני לא יודע, אולי זה קיים, אולי זה לא קיים, אולי זה משהו שיקרה, אני לא יודע, זרקתי עכשיו, כמו שיש הרבה משחקים שאתה צופה בפרסומות ואתה מקבל איזה קורנסי שיש במשחק בחינם, טיפה כזה, בתמורה לזה שצפית בפרסומת. אז יכול להיות שזה יקרה נגיד במודל הזה, אבל אני לא כל כך מאמין שזה מה שיקרה. אבל מה שבעיקר דיברו עליו בנושא הזה זה שמה שיקרה זה כאילו שאתם משחקים במשחק ויהיו שלטי חוצות או כל מיני שלטים ברחבי המפה או דברים מהסוג הזה, עם, כאילו עם פרסומים של מותגים מסוימים. ואני אגיד לכם משהו, אני לא רואה בזה שום בעיה. אתם יודעים למה? כי זה אשכרה יכול לעזור לעולם של המשחק. אוקיי, תנו לי לקחת אתכם שנייה אחת לאמצע שנות ה-2000. כי תאמינו לא, הנושא הזה של פרסומות בתוך משחקים היה מאוד מאוד חזק פעם, ולא סתם, הוא היה חזק במשחקים שכן עולים כסף, אוקיי? בואו אני אקח אתכם ל-Need for Speed Underground 2, משחק מ-2004. כשהוא יצא, מן הסתם הוא עלה גם כסף. היום כבר לא מוכרים אותו, היום או שאתה מוצא עותק יד שנייה שלו או שאתה פורץ אותו, אלה האופציות שלך היום. והמשחק היו בו פרסומות, הייתם נוסעים ברחבי העיר ואתם רואים שלטי חוצות שמפרסמים את השמפו של אולד ספייס, או שהטלפון שלכם הוא גם, אני חושב שזה היה של סינגולר, אני לא זוכר של איזה מותג היה הטלפון במשחק, אבל כאילו לשחקן, לכם, יש טלפון במשחק והטלפון הוא של חברה אמיתית, אני לא חושב שהיא קיימת יותר או שהיא מתמזגה עם חברה אחרת, אבל זה כאילו זה חברה אמיתית. ואחר כך ב-Need for Speed Carbon הם הפסיקו את הפרטנרשיפ עם החברה הזאת והם עברו לפרטנרשיפ עם T-Mobile, אז מ-Need for Speed Carbon וגם ב-Need for Speed Undercover לשחקן יש טלפון של T-Mobile. זה כאילו, אני לא רואה בזה שום בעיה. או נגיד ב-Need for Speed Run שאתם נוסעים ויש את התחנות דלק שאתם יכולים לעצור בהם כדי להחליף רכב, אז חלק מתחנות הדלק האלה שייכות לשל, מותג הדלק שלא נמצא בארץ, אבל מותג החברה הזאת של תחנות הדלק, של יש תחנות דלק של של ב-Need for Speed Run. או נגיד עכשיו נחזור ל-Need for Speed Underground 2, אתם נוסעים ברחבי העיר, פתאום אתם רואים סניף של בורגר קינג, היה להם פרטנרשיפ עם בורגר קינג באותו זמן, ואתם יכולים לראות סניפים של בורגר קינג ברחבי העיר, וזה פשוט, זה מגניב. לדעתי זה מגניב, אני לא מוצא את זה בתור משהו מעצבן, אני מוצא את זה בתור משהו מאוד מאוד מגניב. לנסוע, גם באנדרגרונד הראשון, באנדרגרונד הראשון היה להם פרטנרשיפ עם מקדונלדס. אז במשחק הראשון יש אזור בעיר שאתם נוסעים, אתם רואים בילבורד ענקי בגודל של בניין, שפשוט כתוב עליו מקדונלדס בענק, ושלט אדום ענקי כזה, ואתם רואים מלא צ'יפס בתוך השלט חוצות הזה, זה פשוט, זה גאוני, תחשבו על זה שנייה אחת, זה לא נשמע גאוני, אני גם מראה לכם תמונות ברקע של זה תוך כדי, יובן, זה לא נראה טוב, זה לא מגניב, אם פרסומות במשחקים יעשו בצורה הזאת, באמת שלא תהיה לי בעיה שזה יהיה גם במשחקים שעולים כסף, באמת שלא תהיה לי בעיה עם זה, כי זה גאוני, הקונספט הזה הוא גאוני. ועכשיו בוא נלך נגיד שנייה אחת ל-GTA. ב-GTA יש שלטי חוצות של מותגים בתוך המשחק, אלה לא מותגים אמיתיים, אבל זה קיים. אתם רואים שם פרסומות לחטיפי שוקולד, או שאתם רואים שם פרסומות למכוניות, או לתחנות רדיו. אתם רואים שם פרסומות למותגים שקיימים ביקום של GTA. זה גם, זה משהו מגניב.
זה, זה, זה פשוט הקונספט הזה של להוסיף פרסמות בתוך המשחק, אם עושים את זה נכון, כמו בדוגמאות שהראיתי לכם פה, זה יכול להיות גאוני, זה יכול להיות ממש ממש מגניב. הרי תחשבו על זה שנייה אחת, כבר היום במשחקים יש פרסומים, אולי לא בדרך שאתם חושבים עליה, אבל נגיד כל הדוגמה, כל משחק מרוצים שיש בו מכוניות אמיתיות, אתם נוסעים בלמבורגיני, אתם נוסעים ברנו, אתם נוסעים בפגני, אתם נוסעים ב-BMW, אתם נוסעים במרצדס, כל הדברים האלה זה מותגים אמיתיים, טכנית זה פרסומת לחברה. הנה זאת היא המרצדס A45 AMG, או הנה זאת היא הפגני ויארה, למרות שרוב האנשים לא יכולים להרשות לעצמם לקנות פגני ויארה, אבל הבנתם את הכוונה, הבנתם את הכוונה, המותגים, מותגים אמיתיים, וזה קיים בתוך המשחק. ואת האמת שניד פור ספיד ממשיכים עם הנושא של הפרסומות בתוך המשחקים עד היום. כל הדוגמה, ניד פור ספיד פייבק מ-2017, אתם יכולים לראות שם שלטי חוצות שמפרסמים, או מיי גאד, יש שם עוד פנייה, אני צריך לעשות עיקוף קטן דרך הרצליה. אתם יכולים לראות שם פרסומות של לוג'יטק או של אסטון מרטין, אתם, כאילו על שלטי חוצות אני אומר, אתם יכולים לראות שם. וגם בכללי, נגיד אתם נוסעים, נגיד בגרן טוריזמו, יש שם את כל הליבריז, את כל המכוניות מרוץ עם הליבריז, שיש עליהם מלנת אלפים ספונסרים. אז יש שם ספונסרים למותגים של צמיגים, כמו טויו טיירס ופלקן, או פלקן, או איך שלא אומרים את זה. ומה יש שם? יש שם ברמבו, ויש שם סטופטק, ויש שם, יש שם כאילו מלא מלא מותגים של, אתם יודעים, פרפורמנס בעיקר, אבל יש שם גם דברים אחרים, יש שם גם, מה זה יש שם? יש שם מותגים של דלק, כמו שאמרתי מקודם של, ויש שם גם את BP, ומה עוד יש? יש, וואי נו, באחי, יש שם גם איזה פרסומת לאיזה מותג שעונים, יש שם כאילו מדבקות שאתם יכולים לשים על האוטו של איזה מותג שעונים, שכחתי איך קוראים לו. שכחתי איך קוראים למותג הזה של השעונים. אבל הבנתם את הכוונה. אז באמת, אני לא רואה שום בעיה בפרסומות למותגים כשזה נעשה בצורה כזאת. Oh my God, אני הגעתי פה לקצה של הרחוב, אני צריך לעשות פה סוג של פרסה. אנחנו נעשה פרסה בתוך ה... לא, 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 אל תדחף. פז'ו, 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 סקודה, סקודה, בבקשה, אאודי, אז אתה, אז אתה, אאודי, תהיה נחמד. Oh my God, איתם. אופה, אני אעשה פשוט פרסה פה בתוך איקאה. הנה, הנה, מותג אמיתי, איקאה. זה חלק מהמוד של הפרומוס, במשחק הרגיל קוראים לזה איקה, אבל הנה, הפרומוס כאילו מוסיף מותג אמיתי, איקאה. זה טריילר של איקאה, אני חניתי עכשיו ליד סניף של איקאה. זה קצת לא בדיוק כמו בארץ, סניף האיקאה נמצא בנתניה, לא בהרצליה, אבל הבנו את הכוונה. והנה, על הטריילר כתוב שם למטה בקטן, קרון. זאת חברה אמיתית שמייצרת טריילרים למסעיות. זאת חברה אמיתית. המסעית שאני נוסע בה, המסעית שאני נוסע בה, פרייטליינר, גם מותג אמיתי. הנה, יש פה על ה, על ה, על ה, על ה, על ההגה, קצת קשה לראות, אבל רשום פרייטליינר. והכוס הזאת שאני די בטוח שכתוב עליה גודייר, אני לא בטוח, אני חושב שזה כוס שכתוב עליה גודייר, שזה המותג של הצמיגים, obviously. אז כאילו, מבינים, אנחנו מורכפים בפרסומות, ואין לי בעיה עם זה שיש לי פה על הכוס פרסומת של גודייר, או שרשום לי על ההגה פרייטליינר, שזה החברה של המסעית, או שעל הטריילר הזה רשום קרון או איקאה. אין לי בעיה עם זה. זה מגניב, יש פה מותגים אמיתיים בתוך המשחק, ואני נמצא בהרצליה. אוקיי, אולי הקטע עם הרצליה פחות מגניב, אני לא יודע, תלוי את מי שואלים. אבל הבנתם את הכוונה, הבנתם את הכוונה, אני באמת לא רואה עם זה שום בעיה. כאילו, יודעים מה, אני עכשיו חוזר לתחילת הסרטון, זוכרים שראינו את השלט של הפרסומת של קטשופ? של אוסם? מה, זה לא מגניב? אתם נוסעים ביורוטרק סימולטור 2, פתאום אתם רואים שלט שרשום עליו קטשופ, שיש עליו פרסומת לקטשופ של אוסם. זה מצחיק, זה מגניב, זה... אני לא יודע למה אנשים לוקחים את הנושא הזה כל כך קשה.
כי כשזה נעשה בצורה כזאת, באמת שאין לי עם זה שום בעיה. באמת שזה גאוני. לנדרובר, בבקשה, מחכוס. סיטרואן, בבקשה. אני מזהה את הרכבים לפי הצורה. זה פז'ו, שם סקודה, שם... מה זה, אאודי? לא, זה לא אאודי. נראה כמו אופל יותר. כן, זה אופל. אני רוצה אבל להיכנס. אני רוצה להיכנס, בחיית דינה, כל תעשו לי חיים קשים, אני רוצה להגיע לנתניה. אאודי, דאצ'יה, למה אני מזהה את כל הרכבים וזה רנו? הנה, אין לי את הרכבים, זהו, אני יכול עכשיו להיכנס. זהו, זה נגמר. זה נגמר, אני יכול להיכנס, תודה רבה. ייקח לנו קצת זמן לצאת מהרמזור הזה, אבל לפחות נכנסתי. שיניתי קצת את המוד של הטראפיק. מהסרטון הקודם, עשיתי שיהיה קצת פחות, עדיין יש טיפה הרבה, זה עדיין יכול לגרום לטיפה בעיות, בעיקר כי המפה של ישראל קצת צפופה, אבל אני חושב שזה הרבה הרבה יותר טוב ממקודם. אז זה כאילו באמת כל מה שיש לי להגיד על הנושא של הפרסומות במשחקים, כי אני באמת חושב שהדרך שזה... נעשה, הראיתי לכם פה מלא דוגמאות, הראיתי לכם עכשיו דוגמאות בתוך יורוטראק סימולטור. זה גאוני. הקונספט הזה הוא גאוני. אני רוצה גם להביא שנייה אחת את נמרוד. נמרוד טופ גיק. הוא דיבר על זה גם בפודקאסט שלו של קורפ, על הנושא של הפרסמות. במשחקי מחשב, והוא נתן שם דוגמה גם שהיא מאוד מאוד מגניבה, שאתם משחקים בספיידרמן ואתם מגיעים לטיים סקוואר, כי אתם יודעים ספיידרמן נמצא בניו יורק, ואתם מגיעים לטיים סקוואר ואתם רואים שם את כל טיים סקוואר מפוצץ בפרסומות כמו במציאות, ואתם רואים שם שלטי חוצות של קוקה קולה ופיצה האט ולא יודע, ודומינוס וספרייט ולא יודע, שעונים ומכוניות ובגדים והכל. זה יכול להיות מגניב, תחשבו על זה שנייה אחת, שאתם משחקים ספיידרמן, אתם מגיעים לטיים סקוואר ואתם רואים את טיים סקוואר מפוצץ בפרסומות ובשלטי לדים כאלו, מסכי לד ענקיים שמציגים פרסומות על הבניינים, כמו במציאות. תחשבו על זה שנייה אחת, הקונספט הזה גאוני. זהו, אני חושב שאנחנו עומדים להגיע לנתניה. היה עוד איזה נושא אחד שרציתי לדבר עליו, אבל אני מרגיש שזה לא נושא שהוא כל כך מתאים, אני לא יודע. עד שנגיע לנתניה, אני רק אתן את הטיפה הקטן הזה שלי, כי אנחנו עוד שנייה מגיעים לשם. אני לא יודע אם יצא לכם לשמוע על הנושא עם שלמה גרוניך, נראה לי ששם המשפחה שלו זה גרוניך, וכל הסיפור עם הצ'חצ'חים, שהוא היה בהופעה והוא אמר שהקהל שלו, שהוא שמח כאילו שהקהל שלו הוא קהל אשכנזי ושאין צ'חצ'חים, יענו מזרחים. ואני חייב להגיד שנייה אחת, cut the bullshit, באמת cut the bullshit, אני לא יודע, אנשים כאילו, אנשים חטפו קריזה, עזבו המשפחה שלו בכלל, יש לו דמנציה, get the fuck out of here, get the fuck out, who the fuck cares, get out, אתם לא מעניינים אף אחד. עכשיו, מי זה לעזאזל שלמה גרוניך? אני באמת, אנשים אומרים נפגעתי, גטע, פאק אותה, אתה אפילו לא יודע מי זה. אני די בטוח ש-70%, 80%, אולי אפילו 90% מהאנשים שטוענים שהם נפגעו ממנו, בכלל לא ידעו מי זה. או אף פעם לא שמעו שירים שלו, אף פעם לא היה להם אכפת מהקיום של הבן אדם הזה. אז גטע, פאק אותה, על מי אתה עובד שאתה אומר שנעלבת ממנו? מי הוא? וזה עוד כאילו משהו שבא לי להביא. אנשים נעלבים מכל שטות. חלס להיות כל כך בכיינים. באמת, אני רואה אנשים נעלבים מכל פסיפ קטן שאומרים להם, תשתקו. אז הבן אדם אמר, צ'חצ'חים. מי ישמע? מי הוא? מה כבר קרקת? אנחנו נאלצים לבטל הופעה שלו בגלל שהוא אמר צ'חצ'חים. כל הבן אדם מתנצל. כבר בהופעה עצמה הוא עלה לבמה
והתנצל. אז קודם כל, בואו, הוא חזר בו מדבריו. Get the fuck out. נותרים לו טעינה. דבר שני, יחיית רבק, על מה אתם נפגעים? כל שטות אתם נפגעים היום. זה כאילו, לא אומר ספציפית עליכם, אבל אנשים במדינה הזאת נפגעים מכל שטות. חלס להיות קטנוניים על כל דבר, חלס לבכות על כל דבר, חלס להיעלב מכל דבר, חלס פשוט להיות חבורה של כוסיות. אני אמרתי, זה ככה, זהו. אין לי דרך אחרת לתאר את זה, פשוט אנשים במדינה הזאת כוסיות, נעלבות מכל דבר. נעלבים, לא רק נעלבות, נעלבים מכל דבר. נגיד פה כוסיות, די. בחיינים, תינוקות. אי אפשר לתאר את זה בדרך אחרת, פשוט כמו תינוקות. בחיית רבק. זה היה כבר להיות חבורה של בחיינים. באמת. אין לי דרך אחרת להגיד את זה. וזה כאילו, זה הביט שיש לי, זה כאילו הטיפה שיש לי להגיד על הנושא הזה. זה פחות על מה שהוא אמר במופע, ויותר על זה שאנשים פשוט מוצאים ממה להיעלב כל הזמן. אוי, פתחתי את הקונסולה. פתחתי את הקונסולה. זהו, זה מה שיש לי להגיד על הנושא הזה עם שלמה גרוניך ועל כל הצ'חצ'חיאדה הזאת. אוי גאד. וזה יצא לנו בטיימינג מושלם, כי בדיוק הגעתי ליעד שלנו. אני לא הולך לקבל מהדליברי הזה כסף ככל הנראה, כי אני הגעתי באיחור. אני רואה שם סניף של KFC. זה סניף של KFC, הנה עוד פרסומת בתוך משחק, KFC, מה זה לא מגניב? יש שם גם קבב, אתם רוצים קבב? מה זה עם ירקות וטחינה רשום שם? נראה לי שרשום שם עם ירקות וטחינה. יאללה, קבב עם ירקות וטחינה בתוך פיטה, מתאים. או KFC, מה שאתם רוצים. אז זהו, זה פשוט, אני לא הולך לקבל, אני לא הולך לקבל כסף מהנסיעה הזאת, כי עשיתי את השינה במצפה רמון, וזה כאילו בזבז את כל הזמן של הנסיעה, אז אני לא הולך לקבל כסף מהנסיעה הזאת, אבל בסדר, נהננו מהנסיעה, נסענו בשביל הכיף, דיברנו, שיחת חולין, תרתי משמע, האמת שאני מרגיש הרבה יותר לייט, ידעתי. עכשיו הוא מראה לי את כל הכסף, אשכרה קיבלתי מזה כסף! אשכרה קיבלתי מזה כסף! אוקיי, חשבתי שאני כאילו יאבד הכל כי איחרתי. איבדתי חלק בגלל האיחור, אבל לא את הכל. אוקיי, נחמד, אז אשכרה יצא לי מזה 9,000 יורו. זה לא הרבה, את האמת, אז עשיתי את הנסיעה הזאת נטו בשביל הפודקאסט ובשביל הכיף. זהו, אז יצא לנו בול מבחינת זה שסיימתי את הנסיעה וגם את כל הנושאים שרציתי לדבר עליהם. וזהו. את האמת שאני מרגיש הרבה יותר טוב בקשר לאיך שהפודקאסט הזה יצא מאשר לפודקאסט הקודם, כי בפודקאסט הקודם אני, זה גם היה סיוטון ניסיוני, ואני גם בעיקר דיברתי על המצב של הערוץ שלי ועל זה שהוא בוני אמיתי די מת ושאין קהל וכאילו זה מוריד מוטיבציה וזה, דיברתי על יוטיוב, דיברתי על יוטיוב ועל הערוץ שלי בעיקר, וזה פחות זורם. ועכשיו כאילו דיברתי על יותר נושאים ונתתי את הדעות שלי על עוד נושאים וקצת יותר כזה מגוון. אז אני באמת מרגיש שזה יצא הרבה יותר טוב מהפודקאסט הקודם. בואו נכבה את המסעית וזהו, אנחנו נסיים פה. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהפודקאסט הזה. אני אישית נהניתי מאוד לדבר, לנסוע ברחבי ישראל מאילת לנתניה ולהביע את הדעות שלי על כמה נושאים שפשוט צצו לי בראש שרציתי לדבר עליהם. וזהו, אנחנו נתראה בפעם הבאה ויאללה ביי.